הכלכלה באוניברסיטה הפתוחה. הוא פרסם ספרים, ספרי לימוד רבים, מאמרים, התנהגות ארגונית, ניהול משאבי אנוש ויחסי עבודה, והוא ראש האגודה הישראלית ליחסי עבודה. תודה. חומר הגלם שלי היה ארבעת התרחישים שהוועדה המארגנת הציגה בפנינו, וניסיתי לטפל בזה בטכניקה שנקראת תכנון תרחישים, סנריו פלנינג. והטכניקה הזאת היא טכניקה שהיא נוצרה בערך בשנות ה-90, התחילה פיתוח שלה, כשהכוונה המתודית שלה הייתה להפחית טעויות בחיזוי, לא לשחק את התפקיד של הנביא ולנסות למזער את הטעויות של החיזוי באמצעות איזושהי פרוצדורה שאנחנו תכף נראה אותה, ואני מפעיל אותה על השאלה שעומדת בפנינו. אז כפי שאתם רואים, אנחנו, הבעיה לא לחזות את העתיד אלא למנוע מתחזיות לא נכונה, ובעיקר האמירה השנייה שמדובר בסיפורים. תרחישים זה סיפורים, לא ניתוחים מדעיים, ומה שחשוב זה הדינמיקה שהם מעוררים. השיח, אם אתם רוצים, במינוח הפוסט סוציולוגיה פונקציונליסטית, שהם מעודדים וכן הלאה. אז הנה. בלב הטכניקה הזאת, בפיתוח סיפורי תרחיש, יש שני פקטורים. פקטור אחד שקוראים לו מנועי תרחיש או דרייברים, שהוא מנסה לזהות את אותם גורמים שיהיו קיימים כך או אחרת גם בעתיד, במידה רבה יחסית של ודאות. והגורם השני נקרא, או קבוצת הגורמים השנייה נקראת נעלמי תרחיש, uncertainties, שהם גורמים שאנחנו איננו יכולים לדעת אם הם יהיו בעתיד וכיצד הם יתנהגו בעתיד. אז אני לגבי המקרה שלנו, של תרחישים לגבי, לאחר מות חוק טל, אני כרגע לא אטפל בנעלמים כמעט, אני אטפל רק בדרייברים, רק במנועי תרחיש, כי אני חושב שאנחנו נמצאים באמת, כמו שרובן אמר מקודם, במצב שקשה מאוד לעשות הערכות. אני לא רוצה להגיד שבעת ההיא המשכיל ידום, אבל אני כן רוצה לצטט את פרידריך הגל, שאמר דבר פשוט, שאתה יכול לעשות היסטוריה, אתה יכול לכתוב היסטוריה, אתה לא יכול לעשות את שניהם ביחד. אז אנחנו כרגע, אני נמנע מהדרך הזאת, ונדמה לי שניתוח תרחישים עוזר לעשות, עוזר להימנע מהדבר הזה. בכל זאת, מהם הנעלמים שאני כרגע, כאמור, לא אטפל בהם? הנעלמים בסיפור התרחיש של לאחר מות חוק טל, לדעתי הם אלה. ראשית כל, חלון הזמן הדמוגרפי שלא נזכר פה. אנחנו שמענו שבעוד 5 שנים יהיה רוב של תלמידים במערכת החינוך שהם חרדים וערבים. זאת אומרת, כל הדיון הסוציולוגי והכלכלי והתרבותי והצבאי, מה שתרצו, ישתחווה כלפיים ארצה לדמוגרפיה. אבל אני שם את הדמוגרפיה לא כדרייבר, אני שם את הדמוגרפיה כאנסרטנטי. כי אני חושב שאנחנו לא יודעים בדיוק מה יהיה קצב הילודה החרדי לעומת קצב ההתרוששות של החרדים. הדבר היחיד שאנחנו יודעים בוודאות זה שראש הממשלה כשר האוצר הוריד את קצבאות הילדים ב-2004, תוך זמן קצר שכל הדמוגרפים עמדו נדהמים, תוך פחות מ5 שנים ירד שיעור הילודה בצורה ניכרת, גם בסקטור החרדי וגם בסקטור הערבי. אבל חלק מה קצבאות חזר, ואנחנו לא יודעים מהם המגמות הדמוגרפיות ארוכות הטווח. זאת אומרת, להניח שהיום, שאוקיי, ב-2020 יהיה רוב של תלמידים חרדים וערבים, זאת אומרת 18 שנה אחרי זה מצבת כוח אדם תהיה כזאת וכזאת, אני חושב שאני בכל אופן לא מעיז להניח את ההנחה הזאת. אחר כך יש נעלם אחר, זה מה תהיינה ההשפעות של שלום או מלחמה. אז פה אתם תגידו בוודאות תהיה מלחמה.
אני לא יודע. אבל אם יש, אם תהיה מלחמה, זה יהיה סיפור אחר לגמרי. המלחמה יש לה את הדינמיקה שלה, את הפערים שלה בכוח אדם. אני פה לא מומחה לסוציולוגיה צבאית, אבל אני קצת יודע משהו על, על כוח אדם. יהיו פה דרישות של כוח אדם. אתם יודעים שאחת המסקנות של הראשיות של הלכה מלחמת יום כיפור הייתה, שהצבא קטן מדי. היו 5 אוגדות והכפילו אותו, לא זוכר איך קראו למבצע הגדול הזה, ל-11 אוגדות. כן? אז זה כמובן שינה את כל התמונה. אתם יודעים מה זה שינה? שני דברים זה שינה. זה הוריד את רמת הקצינים, כי היה צריך לחתוך את המבדקי קצונה בחתך נמוך יותר, כי לא היו מספיק קצינים איכותיים בחתך הקודם, וזה הגדיל בצורה משמעותית את מספר המזרחיים בקצונה. זה דברים דוקים לשנות ה-70 וה-80. אני לא יודע מה יקרה לגבי, מבחינתי, לגבי הסוגיה של הפרק, זה נעלם. אני גם לא יודע מה יגבר, האם הכוח הפוליטי-אידיאולוגי של הימין החרדלי, או הכוח הפוליטי-אידיאולוגי של, של המרכז החילוני, חילוני-ליברלי. גם את זה אני לא יודע, ואני לא מעיז, לא מעיז כרגע להתנבא. מה אני עוד לא יודע? מה היו היכולות, החולשות והאיומים על החברה הישראלית? אם מסתכלים לאחור, 60 שנה, אנחנו רואים שהיו תקופות איומות של חולשה. לא הייתה התאוששות. והיו כמובן גם מצבים הפוכים, וגם כרגע אני לא יכול לסמן בוודאות את, את מקורות החולשות והאיומים על החברה הישראלית. עוד דבר שאני לא יודע, זה האם יפעלו מנגנוני תיקון חברתיים. אני חושב שיש מנגנוני תיקון בחברה הישראלית, במובן זה אני בלאדי פונקשנליסט, אני לא פוסט מודרני, אני בפירוש חושב שהחברה פועלת כמערכת פתוחה, כמערכת פתוחה, גם אם היא חולה היא עדיין מערכת שמתפקדת, ויש מנגנוני תיקון. אני מביא דוגמה של אדם צעיר ואדם מבוגר וחולה, בשניהם יש מערכת פתוחה שמתפקדת. אוקיי, אצל המבוגר וחולה אולי היא מתפקדת בצורה כזאת או אחרת, אולי צריך לתקן באמצעות תרופות, באמצעות אורח חיים וכן הלאה וכן הלאה, אבל עדיין זאת מערכת פתוחה שמתפקדת. השאלה אם החברה הישראלית היא, יש בה את מנגנוני התיקון, אני לא יודע. אז עכשיו נעבור למנויים. בשלב הזה של סנריו אנליסיס או סנריו פלנינג מבצעים מה שנקרא קריאת תרחישים. קריאת התרחישים זה החלק היצירתי, מבצעים אותה הרבה פעמים בעבודה סדנאית, בעבודה דינמית, אבל כרגע אני אחסוך לכם את העניין הזה. ואני אומר, אילו יכולנו לדעת רק שני דברים על עתיד גיוס חרדים לצה"ל, כך שנוכל להציע פתרונות מועילים. האם לצה"ל יהיה צורך ברוב המלש"בים החרדים? האם זה יהיה צורך גבוה או נמוך? והשאלה השנייה, אם לרוב החרדים יהיה צורך להשתלב בשוק העבודה? גם זה לא ברור, לפחות מההרצאה המעניינת הראשונה, אני שמעתי או אני קלטתי אפשרות שחלקים רבים בחברה החרדית יעדיפו אולי עוני, יעדיפו אולי להישאר, לא לצאת ממצוקה כלכלית. מה? אם כן, יש פה את האפשרות גבוה או נמוך. אני חושב ששתי השאלות האלה יעסיק אותנו גם בעתיד, 5 שנים, 10 שנים, 15 שנים. במובן הזה, אני חושב שאלה מנועים ולא נעלמים. עכשיו נחזור לתרחישים האלה. על פי שתי השאלות האלה שהצבנו. שתי השאלות האלה יוצרות 4 תרחישים. עם הצלבות המתאימות, צה"ל עם הצורך שלו במלש"בים חרדים, החרדים עם הצורך שלהם בהשתלבות בשוק העבודה, והנה לפניכם, הנה לפניכם 4 התרחישים שניתנו לנו, ואני רק אעבור בקצרה בתרחיש א', אם באמת תרחיש א' יהיה, זאת אומרת זה משקף צורך גבוה של צה"ל במלש"בים וצורך גבוה בהשתלבות בשוק העבודה, אז תהיה תגובת הקהילה החרדית
תשתנה ותותאם לצרכים בעיקר שלה. מערך המילואים יעובה, אם כי באופן יחסי מיעוט לוחמים ובעלי מקצועות נדרשים כמו רפואה ימשיכו לשאת בנטל. זרימה מסיבית של חרדים לצבא תחריף את בעיית הנשים בצבא ואף עלולה להביא ללחצים פוליטיים דווקא מצד החילונים להפוך את שירות הנשים לוולונטרי, מה שייתן יתרונות לנשים בשוק העבודה. הפערים בין החרדים לדתיים הלאומיים בתוך הצבא יתשתשו, ובמיוחד אם תהיה זרימה של חרדים לתפקידי לחימה. שירות החובה יקוצר ויקטן הצורך לתגמל באופן דיפרנציאלי קרביים לעומת אחרים. תגבר גם המיליטריזציה וגם המונח שלמדתי מיגיל, הדתה. יגיל, אתה המצאת את זה? רובן, אתה המצאת את זה? כל הכבוד. לא אני, האקדמיה לשון... הוא גם גרם לזה. בתרחיש ב' התקיימו מרבית התהליכים שבתרחיש אחד, אבל בפרק זמן ארוך יותר. ואולי בשינוי משקלות מבחינת האימפקט, לדוגמה, בתרחיש זה הסלקטיביות של הגיוס, הסלקטיביות, מה שלקח לי כמה זמן להבין, מה שנקרא בשפת העם סלקטיביות, יגיל קורא לזה... בררנות. שני רשים אחד ליד השני בעברית נורא. שלושה. נורא, שלושה. סלקטיביות יותר מתאים. אוקיי, ואולי בשינוי משקלות מבחינת האימפקט, לדוגמה בתרחיש זה הסלקטיביות של הגיוס, עשויה מצד אחד לחלן חלק מן החרדים הלוחמים, ומצד אחר לאפשר שילוב ראוי יותר של אנשים. בתרחיש ג' תגובת הקהילה החרדית תהיה פרגמטית וסלקטיבית, כי רוב בניה לא יגוסו, אלא יופנו לשירות לאומי, שאולי יותאם לשירותים בקהילות שלהם. לא תהיה, רובן, אתה מושר מזה שהם ישרתו בקהילות שלהם? שירות לאומי? גם בזה אני בעניין תהליכי, זה יתחיל כך ויתפתח. אוקיי, יפה. לא תהיה השפעה לא על סדר הכוחות ולא על השוויון בנטל המילואים. אין הכרח שתגבר המיליטריזציה והדתה, ודברים אלה יוכלו להיפטר על ידי מנהיגות מתאימה ומדיניות מתאימה. גם מדיניות וגם מנהיגות. מאזן הכוחות בין החילונים, דתיים, נשים ולחילונים בצבא לא בהכרח ישתנה, תלוי בהנהגה ובמדיניות. יתאפשר קיצור שירות לחיילי מנהלה, אבל קיימת סכנה של התעצמות, האבטלה הסמויה והבירוקרטיזציה של הצבא ושל תועלת זניחה לשוק העבודה עבור חרדים. יוגבר הצורך לקנות שירותים צבאיים בכסף על ידי תגמול הקרביים והפרטת חלק מן השירותים. לבסוף, בתרחיש ד', זה התרחיש שבו לצה"ל יהיה צורך נמוך במלש"בים חרדים, ולחרדים יהיה צורך נמוך בהשתלבות בשוק העבודה. ימשיך להתקיים במצב הנוכחי עם החמרה של אי שוויון בנטל המילואים. המשך ההשתמטות האפורה של בני המעמדות המבוססים מיחידות קרביות. הדתה גוברת בקצב ובהיקף. המשך השיעורים הנמוכים של השתתפות בכוח עבודה, הן של חרדים והן של ערבים. המשך בזבוז הון אנושי של המשרתים 3 שנים נטו ו5 שנים ברוטו עד שמגיעים לאוניברסיטאות ומוסדות ההכשרה המקצועית ומשתלבים בשוק העבודה. יגבר הצורך לקנות שירותים צבאיים בכסף על ידי תגמול הקרביים והפרטת חלק מן השירותים. זה אם כן שלב של תרחישי היסוד. היותר מבוססים הייתי אומר, מפני שאין פה הכנסה של גורם הנעלמים, זה דורש עבודה נוספת, עבודה מעמיקה יותר, זה דורש יום עיון נפרד. אבל חשוב מאוד השלב הבא בניתוח תרחישים, וזה דירוג התרחיש לפי סבירות ולפי אימפקט. האם הסבירות היא גבוהה או נמוכה, והאם האימפקט של תרחיש, ההשפעה שלו על מה שיקרה בפועל, הוא נמוך או גבוה. אם כן, תרחיש א', להערכתי, סבירות נמוכה ואימפקט נמוך, גם אם הוא תרחיש. תרחיש ב', סבירות גבוהה להערכתי, ואימפקט גבוה. תרחיש ג' זה התרחיש הזה. אנחנו רואים את זה, מראים את זה פה עם הזה. כן. הסבירות נמוכה, אבל אם הוא יתרחש, האימפקט גבוה. ולבסוף,
תרחיש ד' הוא הפוך. ההסתברות גבוהה, סבירות התרחיש גבוהה, האימפקט אם הוא יתרחש נמוך.